השקעות זרות בשוק הישראלי תומנות בחובן פוטנציאל רווח לכולם. אנחנו ב-Invest in Israel מבינים זאת. לכן הפכנו את ההשקעה בישראל לפשוטה יותר. איך? ראשית, אנחנו מבצעים מחקר. אנחנו מבינים את המגמות העסקיות בתעשייה העולמית, את המדיניות הממשלתית בנושא השקעות ואת האקוסיסטם הישראלי. אנחנו אוספים מידע, מנתחים אותו ומספקים מודיעין עסקי אשר יאפשר למשקיעים פוטנציאליים לקבל את ההחלטות הנכונות. לאחר מכן, אנחנו מקדמים את השוק הישראלי במגוון דרכים. מארגנים כנסים, מתאמים פגישות עסקיות, מלווים משלחות מחול ומספקים מידע רב ערך עבור משקיעים באמצעות האתר שלנו וערוצי הסושיאל השונים. לבסוף, אנחנו פועלים בשטח. אנחנו כאן כדי להפוך את תהליך עשיית העסקים בישראל לפשוט עבור משקיעים. מנהלי הסקטורים המומחים שלנו מכירים היטב את התעשייה הישראלית, יודעים לזהות הזדמנויות השקעה, לתת תשובה לכל שאלה שתעלה מצד המשקיעים ולחבר אותם לאנשי מפתח בסביבה העסקית הישראלית. החל מההתעניינות הראשונית עד להשקעה מוצלחת ומעבר. אנחנו כאן כדי להבטיח שהחוויה של משקיעים זרים בשוק הישראלי תהיה מיטבית. כגוף הפועל במסגרת ממשלתית, מרכז השירות שלנו מספק תמיכה למשקיעים בכל אתגר ומכשול העלול לצוץ במהלך הדרך, ועוזר להם להתרכז בדבר החשוב באמת, השקעות. כשמדובר ביצירת הזדמנויות ומימושן עבור משקיעים זרים בשוק הישראלי, אנחנו הכתובת. Invest in Israel.